אוקיי, אז מה שיש לנו כאן זה דגם של JS, Blackbox 2. בחרתי בדגם הזה, מבחינתי זה דגם רדיקלי, גלשן שקל לעבוד איתו במים. שימו לב לקונקב המדהים הזה, איזה צורה. עם דברים כאלה רבותיי מגיעים לירח. זה מה שאני בגלל שאני בדרך כלל דגם שהוא טיפה רחב, שהוא שומר על פרופורציה מבחינת צורה, הוא לא חד מדי. אני חושב שהולך להיות כיף איתו, נרגיש אותו במים. עוד לא גלשתי איתו את האמת, אבל ג'ייס נראים חלליות, אני יודע. מאמין שיהיה טוב.